תמיד איזה שואל את אז השאלה. תשאל אותו, עוד לא התחלנו את הסרטון, אוקיי, אמרתי לו, זה הפתרון עבורנו, תמשיך. אוקיי, תכלס, אחי, מה אתה מה שאתה עושה כרגע? תכלס, אני לא כזה אוהב, כי אני יושב 8 שעות, 10 שעות, 12 שעות, ואני לא מצליח לחסוך יותר מדי. הבנתי, אחי, ואם אפשר לשאול, מה התכנונים שלך 5 שנה קדימה? 5 שנים קדימה, במצב הנוכחי, אני רואה את עצמי באותו מקום, אולי טיפה למעלה. אוקיי, ותכלס, עד כמה היית רוצה שהמצב הזה ישתנה, המצב שאתה נמצא בו היום? מאוד. ואם הייתי מראה לך דרך שאפשר לשנות את המצב הזה, שכן תתקדם, כן תוכל להגשים באמת את מה שאתה רוצה, אם זה לעזור למשפחה, אם זה לצאת לחופשות, אם זה לטייל, היית רוצה לשמוע? בוודאי. מדהים, אחי, אז לפני שככה אני אתחיל, אני רוצה בכלל שעידן יגיד בכלל למה הוא החליט לקחת חלק ברעיון המטורף הזה, ואחר כך, ובכלל למה אני כאן, ואז אנחנו נסביר לך את הכל, בסדר?